show, but they don't know what the international. I'm going to stop it. Okay. Oh, what do you have? I'm going to stop it. החליפו הגבלה, היה צריך לשנות הגבלות, כל ההגבלות, להשאיר שם ארבעים. כולם היו באים מוכנים.
הקרקע שלהם. שם הורידו כמעט כל הגבלות אחרי שפוטסנו.
יגידו הוא הפך לאוטו. היה לו מוקדם צהוב צהוב. עד שאתה לא רואה ירוק, אל תיסע. זה היום אני נוסע לבית היום לדימון. סימן האור לא נפתח, הרכבת נכנסה, הוא כבר כותב מה שני כלי האפלן, למה, כאילו, מה אתה מבריח?
על 08 הצירה לקח לו יותר מקילומטר לרדת מ-70
הוא אומר לי, אלן, הלכתי לנייד, אמרתי להם, טוב, אם אפשר לחכות אותם, תחליפו אותם. אמרו לו, אי אפשר להחליף. בגלל שהמסגרת נרכבה, אם אתה מפרק את השמשה, אתה לא יכול להרגע, צריך לרתף. זה מה שישראל אתה אומר. ישראל לא יכול לתת. בסדר, אבל לא, בזמן שבנו קטר, מה, זה לא ברכת, כאילו, מתישהו ההחלטה של המהנדס שנצטרך להחליף את הזכוכית.
כמובן. תהיה בריא, תהיה בריא, כל טוב, יום טוב.
זז, אני לא פותח. לא יודע, משהו... יש להם... באמת לא יודע, צריך לבדוק. אבל הוא נכנס אחרינו. לא, אבל עד שהוא לא מתחיל לזוז, הוא לא פותח לך. יש כאלה ויש כאלה, כאילו, אתה דין. לפעמים הוא אומר לך, אני לא יכול לפתוח לך, יש לך מסלול, זה לא חוצה, שהוא משהו כזה מוזר. משהו, לא יודע איך זה נקרא. עד שהוא לא מתחיל לזוז, הוא לא נותן לזוז, לא יודע מה. יש להם כל מיני נהלים שאתה לא מבין. כן, ואנחנו לא משתפים. ובאמת לא משתפים אותם. אתה מכיר את גת החדשה? וזה בעיה. יש את הפוסים הלום קטע.
מקשיב. לא, משקל כזה אתה לא יכול.
שהנהג לרוב מצליח להתגבר, אבל הסטרס, המתח, מה שהוא דבר, אם דרוך, זה כמה שנייה.
האלה בכל מסוכנים של ההנדסה. הפיתוח החדשים הצ'קים.
היתרון בלילה שיש לך מקדם בטיחות. פה אתה לא רואה כלום. אתה מנחש. ביום. אתה מקווה שפתוח לך. או שאתה עובד על הפרש של הצבאי. אם צהוב אתה רואה וזה לא רואה, אז אתה אומר ירוק ירוק. ואם זה חשוב? נדיר מאוד. בסדר, קורה, נכון. לא, אבל... אוטומטית. נכון, אבל אני אף פעם לא אשכח.
היית בבלימה ושחרור? כן, אבל... אז כנראה ארסי 3. אבל 8.5. בסדר, הוא זיהה את הירידה. לפעמים, מה הוא מזהה? הוא מזהה ירידת אוויר, טיפה לא בא לו, אתה מקבל עצירת חירום, כי הוא זיהה שירידת אוויר הייתה פתאומית לחזקה.